יופי. טוב, חברים וחברות שנמצאות באינטרנט, אנחנו לומדים השבוע פרשת וישלח. בסדר? להזכירנו, אנחנו כבר בשלב של לקראת שבת, אמנם יום ראשון היום, אבל כל השבוע הוא בסימן פרשת וישלח. אז נעשה את זה כדרכנו סקירה זריזה, איפה הגענו עד הלום, ומשם נמשיך לפרשה שבעזרת השם נקרא השבת הקרובה. אנחנו בספר בראשית, הספר שנותן לנו את התובנות היסוד של החיים שלנו. אמרנו, מתחילים בפרשת בראשית, יש אלוהים, בראשית ברא אלוהים, אדם, דבר ראשון, זה התובנה הבסיסית ביותר, התובנת על של חיינו, יש כיוון, יש תקווה, העולם צועד למטרה מסוימת, אל אלוהים. ומשם אנחנו נתקלים כאשר ישנו מבול, בסדר? העולם מתבלבל, העולם מתחיל לאבד גבולות, אתה צריך להתכנס פנימה אל הטבע, בסדר? מסדרים את עצמנו, ואז אנחנו יוצאים לעידן חדש שבו מתחילים ללכת. אברהם אבינו מתחיל ללכת, לבנות עולם אחר, עולם מתוך שליטה, מתוך ברית עם אלוהים, ברית בין הפטרים, ברית מילה, אדם שולט על עצמו ולאט לאט בונה דברים בעולם. משם אנחנו לומדים על פרשת וירא, איך אדם צועד בעולם הזה על ידי מלאכים, זאת אומרת כוחות מאוד מאוד חריפים, נחרצים, שמובילים לאן שצריך להוביל. משם פרשת חיי שרה, שבו אנחנו מכירים את יצחק, אחרי שאברהם אבינו בנה את ההר הגדול, כן, פרץ את הדרך, יצחק אבינו הוא עכשיו מתחבר לארץ ישראל, הוא זורע 100 שערים ויברכו השם, זאת אומרת, לא רק פורץ דרך חדשה, אלא ממשיך את הדרך הקיימת, בסדר? זה יצחק, אבינו, מידת הדין. משם אנחנו מגיעים פרשת תולדות, לומדים על יעקב ועשיו, שתי אפשרויות שהעולם יכול לצעוד, שתי אפשרויות שהאדם יכול לצעוד, אחד זה עשיו, עשוי, הכל כאן, עכשיו, משהו שמבטא הדמומיות, עליתן אינה מן האדום הזה, גסות, לעומת יעקב, מלשון עקב, עקב בצד אגודל, האיבר הנמוך שבגוף, שלאט לאט אדם הולך ומתפתח. ואז אנחנו מגיעים לפרשת ויצר, ראינו את זה שבוע שעבר, יעקב אבינו בונה את בית ישראל. זאת אומרת, בתוך יעקב אבינו, שהוא בחיר האבות, אז יש לנו את החלומות שלו, כן? הוא חולם על סולם מוצב ארצה, ומלאכי אלוהים עולים ויורדים בו, כן? החיבור הזה בין השמיים וארץ, שנבנה על ידי לאה ורחל. רחל שהיא ביטוי לצד הגלוי, רחל הייתה יפת תואר, יפת מראה, והיא מולידה את השבטים שינהלו איתם ישראל ברמה הטכנית, הכלכלית, יוסף, ודרך השפחות שזה גד ודן, סליחה, לא גד, סליחה, דן, נפתלי, בסדר? דברים שקשורים לעולם הזה, לעומת לאה שעיני לאה רכות, שהיא משהו פנימי, כן, היא בוכה, הנה לאה ארוכות, היא רואה למרחוק, וממנה יצמח משיח בן דוד, משהו שייך לשאיפות הגדולות של עם ישראל, מה שמביא באמת את השבטים ואת בני השפחות של גד ואשר וזבולון, וכל החלומות הגדולים של עם ישראל, משניהם יחד נבנה בית ישראל. עד כאן הגענו, פרשת ויצא. פרשת ויצא הייתה למעשה יחידה בפני עצמה, יעקב אבינו יצא לגלות, כן, עזב את ארץ ישראל, ושם בגלות בחרן, בביתו של לבן, מתברר הבית שלו, הכוחות שלו מתבררים, רחל, לאה, השבטים, והנה עכשיו, והנה במקלי עברתי את הירדן, ואתה הייתי לשני מחנות, בסדר, הפסוק הידוע מפרשה שלנו, שהולחן על ידי יונתן רזל, ומאז הפך להיות סוג של המנון, יעקב אבינו חוזר, פה לארץ ישראל, וכעת אנחנו לומדים איך מתוך כל מה שאדם רכש, אמרנו במהלך כל הפרשיות הללו, את האמונה ואת השרידות ואת המאבקים ואת השבטים השונים ואת החיבור השונה, איך אדם פועל פה עכשיו בארץ ישראל אחרי שהוא מגיע עם כל מה שהוא הלך וצבר במהלך השנים הללו, וזוהי בדיוק הנקודה שאני רוצה לדבר עליה, פרשת וישלח. פרשת וישלח, הכותרת שנתתי לה, זה איך קונים את העולם. בסדר? פרשת וישלח עוסקת המון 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 בנושא של קניין, של רכוש. בכלל, יעקב אבינו צריך לשים לב פה, לקרוא פה את הפסוקים, לשים לב
יעקב אבינו הוא עוסק המון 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 בצבירת רכוש. הוא כל הזמן קונה, האיש הזה. זה מתחיל עוד מפרשת תולדות, נכון? שהוא קונה את הבחורה מאסב בתחילת הדרך, שכבר הוא בגיל, כן, גיל 13, הוא מחזר, הוא כבר מתחיל להתעסק במסחר, קונה בחורה, מציע לו נזיד הדשים. זה ממשיך אחרי זה גם שהוא קונה את הברכות מיצחק, זאת אומרת, הוא עובד קשה בשביל לקבל את הברכות שמבטיחות לו רוב דגן ותירוש, כן, דברים ששייכים לעולם הזה. זה ממשיך פה בפרשת ויצר, ראינו שבת שעברה, יעקב אבינו, עוד פעם, קונה את לאה, קונה את רחל, כן, כמה של האוזניים שלנו זה נשמע לו טוב. ואחרי זה, כל החצי השני של פרשת ויצא, יעקב אבינו נמצא במסע ומתן עם לבן, כן? איזה רכוש הוא יוכל לקחת. הקודים, הנקודים, הברודים שם, כל הסיפור שם עם הצון, ולבן מנסה לקחת ממנו את זה, ושום דבר, יעקב הוא לחוץ על הרכוש שלו, ושימו לב, רואים את זה. הבנים של לבן, למשל, הם אומרים שם, וישמע את דברי בני לבן לאמור, לקח יעקב את כל אשר להבינו, ומאשר להבינו עשה את כל הכבוד הזה. זאת אומרת, בני לבן שמים לב שיש כאן איזה מישהו שהוא תופס רכוש. ויפרוץ האיש מאוד מאוד, והיו לו צון רבות ושפחות ועבדים וגמלים וחמורים. זה מאפיין את יעקב, הוא כל הזמן רוכש וקונה דברים. דורשים חז"ל, ויפרוץ האיש מאוד מאוד, מאוד אותיות אדם. כן, מאוד ומם א' ד' מתחלפות, זה אדם. האדמיות של יעקב, האישיות של יעקב, היא בזה שהוא פורץ וקונה. והדברים הללו ממשיכים פה, פרשת וישלח. מה קורה פרשת וישלח? טוב, יעקב אבינו, נכון, עובר חזרה לארץ ישראל, מתכונן לקראת המפגש עם עשיו, בסדר? מה הוא עושה? מחלק את העם לשתי מחנות, שוב, עושה ספירת מלאי, בסדר? ושולח מנחה לעשיו אחיו. ואז יש פירוט שלם, כמה זה, עזים 200, מתיישים 20, רחלים 200, ועילים 20. אגב, זה נחמד, זה פסוק שכולו מסתיים במם סופית, הפסוק היחיד בתורה, כן? עזים 200, מתיישים 20, רחלים 200, ועילים 20. מספרים על הגאון מווילנה, שהוא היה קטן. זה אחד ההברקות שלו היו. ששאל את התלמידי חמים, איזה פסוק? מ-מ-מ-מ-מ-מ-מ. אז הנה, הוא מצא, שזה כמובן גם הסבר רוחני. אבל מכל מקום, יש שם עיסוק שלם, איזה מתנות הוא מביא לעשיו, ואז גם שעשיו מגיע אליו. אז כתוב שהוא אומר, ויומר עשיו, מי לך כל המחנה הזה שפגשתי? ויומר למצוא חן בעיני אדוני. ויומר יעקב, אל נא אם מצאתי חן בעיניך, ולקחת מנחתי בידי, קח נא את ברכתי, כי חנני אלוהים וכי יש לי קול. אומר יעקב, אני מסודר בחיים, מה שנקרא. מסודר. ואז הוא אומר עם עשיו, שהוא לא ילך איתו מהר, כי הוא הולך לאט. למה אני צריך ללכת לאט? לרגל המלאכה אשר לפניי. יש לי הרבה בקר, הרבה צון, לרגל הילדים. ואז מה קורה אחרי שהוא גומר את המפגש עם עשיו? ויבוא יעקב שלם. אומרים חז"ל, מה זה שלם? שלם בגופו, שלם בתורתו, שלם בממונו. מאוד לחוץ לחז"ל לספר שהוא לא הפסיד פה. הוא נשאר עשיר, וכתוב, ויחן את פני העיר. מה הוא עושה? מה זה בכלל פני העיר? פני העיר זה שכם. ואז קורה כל הסיפור של דינה ושכם. אבל מה הוא עושה שאומרים חז"ל? מחלוקת. דעה אחת, מטבע תיקן להם. הוא זה שיעקב אבינו ארגן את המסחר, את הפיננסים בשכם. דעה שנייה אומרים חז"ל, שווקים תיקן להם. הוא בנה את המרקט, כן? את כל המסע ומתן. ויקן את חלקת השדה אשר נטש המועלו מיד בני חמור. מיד מגיע לשכם, קונה דברים. מתקן מטבע. השיא של הכל זה תחילת פרשת וישלח. פרשת וישלח, כן? כתוב, אחרי שיעקב אבינו מעביר את המחנות, כן? והוא מתכונן שם לקראת עשיו, ויוותר יעקב לבדו, זוכרים את הפסוק? שזה גם שיר נחמד. יוותר יעקב לבדו ויאבק איש עמו עד עלות השחר. שואלים חז"ל, מה עושה יעקב אבינו לבד? למה הוא נשאר שם לבד? אומרים חז"ל, נשאר על פחים קטנים.
פחים, הכוונה היא חפצים זניחים, זאת אומרת שהוא עשה את המעבר, הוא חילק את המחנות שלו והעביר אותם שם מעבר למעבר יבוק, כן, זה היה הנחל שם בין חרן בארץ ישראל, לא יודע מה הכוונה בדיוק, אולי שם הירדן, לא יודע בדיוק מה, אז כשהוא העביר אותם, הוא נזכר, אחרי שהוא העביר את כולם, הוא נזכר שהוא השאיר איזה כמה פחיות שם כמה כלים קטנים, אז הוא סיכן את עצמו, והיוותר יעקב לבדו, נאבק שם עם יוסף, כדי להרוויח את הפחים הקטנים, אמר רבי אלעזר ללמדך, שישנם צדיקים שממונם חביב עליהם מגופם. וואלה. היינו יכול לחשוב על שבחים יותר גדולים מליעקב. בסדר? זה השבח על יעקב. זוכן, יעקב אבינו, זה צדיק, שקל הוא לא מוותר, תדע לכם. ממונה הוא חביב עליהם מגופו, הוא מוכן לסכן את עצמו רק בשביל להרוויח פחים קטנים. מה שנקרא, מה נסגר? כאילו, יעקב אבינו, המטיב המרכזי שלו, זה שהוא כל הזמן צובר רכוש, קונה דברים. וזו בדיוק הנקודה של פרשת וישלח. מה זה הקניין של יעקב אבינו, ומזה נבין גם מה קורה פה בפרשת וישלח, גם ההמשך. אני רק מזכיר את הנושאים של פרשת וישלח. פרשת וישלח, החצי הראשון שלה זה באמת המפגש בין יעקב לאסב, ואז יעקב מגיע לשכם, קורא כל הסיפור שם עם שכם, שדינה ביתו יוצאת שם ותופס אותה חמור בנו של שכם, ואונס אותה, ואז שמעון ולוי הורגים את בני שכם, ואז מה שקורה זה שיעקב אבינו מגיע לבית אל, ושם מתה תמת דבורה מנקת רבקה, פתאום מסופר לנו על איזה מישהי שלא שמענו עד עכשיו שהיא מתה, והוא קובר אותה תחת האלון, ויקרא שמו אלון בחוט, ואז יעקב אבינו, כן, מקבל את השם שלו, זה כבר בתחילת הפרשה, שלא יקרא עוד שמך יעקב אלא ישראל, בסדר? ורחל מתה בדרך, מולידה את בנימין, מתה בדרך, נפטר יצחק, ויגבה יצחק וימות ויאסף אל עמיו, ואז יש איזה עוד סיומת לפרשה שמביאים את כל האלופים של אסב. מתחילים לדבר על כל המשפחות של אסב. זו פרשת וישלח. לכאורה מה קשור למה? אז יש ציר אחד שחורז את כל הפרשה. והציר הזה, כמו שאמרנו, זה לקנות. לקנות דברים. אני אסביר. כן. להפך, למה משנים לישראל, אתה מתכוון? לא ליעקב. משנים מיעקב לישראל. כן, הפסוק אומר, שאמר לו שרו של אסב, כי שרית עם אלוהים ואנשים ותוכל. שרית זה התמודדת. ישראל זה מלאכת להגיד התמודדות. מהיום זה, זאת אומרת, זה השם שלנו. לא יעקב, כי עם ישראל. מה שמאפיין את העם שלנו זה התמודדות. התמודדות עם אלוהים, הכוונה עם כוחות רוחניים ועם אנשים. ועם כוחות פיזיים, ותוכל. בסדר? זה השם שמאפיין את עם ישראל, נדבר על זה גם בהקשר פה, כמה שנספיק, בהקשר של הפרשה. בואו נדבר שנייה, אבל קודם כל, אמרתכם הציר הזה, שאני רוצה לדבר על הקניין, נבין מה הוא קשור, ואיך זה מסביר לנו מבחינה רוחנית את הפרשה. אצבעתכם כמה פעמים, שאנחנו לומדים פה פרשיות השבוע, אנחנו מנסים ללמוד, לעקוב אחרי המהלך הנפשי של האדם. אחרי שאדם, אמרנו, יש לו בראשית, והוא התכנס לנוח, והוא התמודד עם כל מיני דברים, הוא מתחיל ללכת. אדם קונה דברים. תשימו לב שהנושא הזה של לקנות דברים, זה הפעולה, הייתי אומר, המרכזית שבן אדם עושה בחיים. בסדר? הילד הראשון בעולם נקרא קין. קניתי איש את השם, שחווה רוצה להגדיר את עצמה, כן, נולד לילד. היא לא אומרת, נולד לי ילד. איך היא אומרת? קניתי איש את השם, אני רכשתי פה ילד. בסדר? שימו לב שזה משהו שהוא מאוד מאוד חזק בנפש האנושית. ילדים קטנים למשל, גם שממש קטנים, מאוד מאוד חשוב להם שזה שלי. נכון? ילדים קטנים רבים אחד עם השני על הצעצוע, זה שלי. בסדר? הם חשוב להם הבעלות של הקניין. זה לא משהו פרקטי. היינו מצפים שלמה לאדם חשוב קניין? כי זה נותן לו כל מיני צדדים עכשיו תועלתנים. אני רוצה שהרכב הזה יהיה שלי, כי אני אוכל לנסוע בו. אבל שים לב, הילד הקטן רב עם אח שלו על הצעצוע, לא בגלל שהוא צריך את הצעצוע, אחרי שהוא ירביץ לאח שלו ויקח את הצעצוע,
הוא יזרוק את זה. הוא לא רוצה לשחק. חשוב לילד שהצעצוע הזה יהיה שלי. אחרי זה בכיתה א', תראו, יש כאלה ילדים. נכון? ישבנו בכיתה א', ישבנו הרי זוגות בשולחנות, יש כאלה שמסמנים קו. נכון? מסמנים קו כזה. יש כאלה שגם בתור אנשים מבוגרים עושים את זה. זה שלי. זה שלי. אחרי זה מה שבא לידי ביטוי בין שכנים. כן? לקחת לי מטר. זה שלי. הנושא הזה של קנייניות, של רכושנות, זה מוטיב, זה מרכיב מאוד מאוד משמעותי בנפש האדם. למה? כמו שאמרנו, מה זה עושה לבן אדם שהוא קונה משהו? נו, תגידו אתם, שאתם קונים משהו, מה זה עושה לכם? למה זה נותן סיפוק? כמו שאמרתי, לפעמים אני קניתי פה משהו שאני צריך, בסדר? אבל בוא נגיד שעכשיו אני קניתי, שאני משתמש בו, כן? אני עכשיו על קונה חלקת אדמה, איזה עסקת נדלן באיי הוואי, בסדר? התשואה, מה שנקרא, הרווח שלי יגיע רק עוד 10 שנים, בסדר? אבל שימו לב, ברגע שאני חתמתי על השטר מחר, אני מקבל איזו תחושה של... תנסו לנתח, למה זה קורה? אבל מה זה לאחז? הרי אני לא נחז, אני לא גר בהוואי, אני גר פה. אני לעולם לא אראה את החלקת אדמה הזו. שליטה, או אתה מתקרב. בעלות, שליטה. איך? עשייה. אתם עולים לכיוון. קניין הוא לא צורך טכני. קניין הוא צורך נפשי. כשאני קונה משהו, מה בעצם מתרחש מבחינה רוחנית? יש פה כל מיני חפצים, כל מיני אובייקטים פה בעולם הזה, שהם מפוזרים, הם שייכים לכל מיני דברים אחרים. כאשר אני קונה אותם, הכל מתחבר אליי. מבינים? קניין הוא נותן את האפשרות לבן אדם לחבר בין דברים שונים בעולמו של אלוהים. לקנות דברים זה בעצם לממש את צלם אלוהים שבאדם. בעלי חיים לא רוצים לקנות, שימו לב. בעלי חיים אין להם עניין בקניין. בעלי חיים, הם רוצים לאכול. בסדר? הם חשוב להם הטריטוריה שלהם, כדי כי יש שם אוכל. תביא להם אוכל במקום אחר, ככה אתה מה, יש להם עניין דווקא בפיסת נדלן הזו, יש להם עניין דווקא בהרימת חציר הזו. לבני אדם יש צורך נפשי בלקנות דברים. זה ממלא אותם אושר. זה שבן אדם, למעשה כל החיים של הבן אדם, מיום לידתו עד יום מותו, זה מסע קניות אחד גדול. הוא כל הזמן קונים. בסדר, רוכשים עוד דבר ועוד דבר ועוד דבר. וכמו שהבאדם יש יותר דברים, הוא מרגיש שהוא יותר חי, שהוא יותר זז. אתם יודעים, הקניין נותן תחושת סיפוק אדירה של בעלות. שמעתי, זה הרי דבר משונה. החפץ לא השתנה. אתם יודעים, הכוס הזו, לפני שאני קניתי אותה, ואחרי שאני קניתי אותה, זו אותה כוס. היא לא השתנתה. אבל עצם זה שהכוס הזו עברה מהבעלות שלך לבעלות שלי, זה נותן לי איזו תחושת סיפוק. אני יותר בן אדם עכשיו. אני יותר מממש את עצמי מזה שיש לי את הכוס הזו. בדיוק. אני חשוב כמת. אדם שאין לו קניין, אומרים חזל, כל מי שאין לו דלת אמות בארץ ישראל, אינו קרוי אדם. מי שאין לו כאילו איזה בעלות ארצית, בעלות קניינית, עכשיו, הדברים הכי גדולים בעם ישראל נקנים. איך מקדשים אישה בעם ישראל? קניין, טבעת, כסף, אבל זה הכל קניין. נכון? כל מסכת קידושין, זה נושא של קניין. אין לו מצפה, מה זה איך קונים? מה זה לקנות אישה? זה נשמע לא טוב. נכון, אנחנו פה בערב הסעודית. איך הם מתחתנים? מסתכלים בעיניים ואומרים, אני אוהב אותך. נכון? ככה אמורים לעשות. לא. קניין, כתובה, כן, יש שם ממש, דיברנו על זה כבר פעם, זה עסק שלם שמה שקורה בחופה. עכשיו, לא רק זה, כל השס, כל התורה שבעל פה, כל המשניות, כל התלמוד, בזה הם עוסקים. בדיני ממונות. הכל זה סביב הנושא הזה.
התורה שבעל פה, כן? הכל בזוויות שונות. בזרעים אז לומדים איך קונים קרקע, איך קונים חקלאים, מעשרים, בבבות, בבקמה, במציע, זה הכל סביב נושא קניין. וגם אמרתי, שמדברים על גיטין, גירושין, קידושין, זה גם, זה הכל קניין. גם טהרות, זה חפצים שונים. זה מאוד משונה. לכאורה היינו מצפים מהתורה, מהיהדות, שכל הנושא הזה של הרכוש, של הקניין, יהיה משהו כזה כלאחר יד. מה אתה עכשיו פה קונה, מתעסק עם רכוש, עם כסף? מה זה השטויות האלה? יהיה כתוב בתורה שבעל פה, ואהבת לרעך כמוך, וכל פעם שיש לך מריבה כספית, תוותר. יאללה, בוא נסיים פה את כל השס במשפט אחד. לא. הכל, זה כל פרוטה, דין פרוטה כדין מאה. אומרים חזל, הרוצה להחכים, יעסוק בדיני ממונות. זה הסיבה שאנחנו משקיעים כל כך הרבה אנרגיה. בדיוק. נכון, אתה צודק. זה בדיוק הנקודה שאני מנסה להגיד פה כל הזמן. זה לא משהו פיזי. קניין רכוש זה משהו עמוק יותר. רכוש זה הגילויים של אלוהים בעולם הזה. אתה מבין, בעולם הזה יש כל מיני גילויים של אלוהים. גילויים של דומם, של צומח, של חי ושל בני אדם. בתורה יש גם מושג שקונים אנשים, עבדים, שפחות. צריך להבין מה זה ומה המשמעות להיום, אבל היום יש כל מיני סוגי קניין. כן, זה שאדם מעסיק מישהו, זה גם איזה סוג של קניין. אני קניתי את הזמן שלך. אתה עכשיו, בסדר, שייך לי ליום הזה. בסדר, אז היום, ברוך השם, יש כבר מגבלות להבין שאתה אף פעם לא קונה לגמרי את הבן אדם, כמו בימי התנך, אבל עדיין, הרעיון הזה שקונים דברים, אתה קונה דברים בעולמו של אלוהים, אתה מחבר דברים. זה הכוח של עם ישראל. עם ישראל לאורך כל ההיסטוריה הצטיין בקניינים. זה הייחודיות של עם ישראל. היהודים לא הצטיינו אף פעם יותר מדי במה שנקרא עבודות שחורות. בסדר? היו חקלאים, אבל יש גם חקלאים במקומות אחרים בעולם שעושים עבודה לא רעה בכלל. גם בספורט. אין, אנחנו לא נעלה למונדיאל, אני כבר אומר לכם, זה לא יעזור שום דבר, כמה שנסו אולימפיאדה, כמה שמנסים, לא תופס. במה עם ישראל הצטיין תמיד? ביכולת לחבר דברים. במסחר, מה שהיה בעבר, והיום מה שאנחנו קוראים הייטק, טכנולוגיה. מה זה הייטק טכנולוגיה? זה לקחת מרכיבים ולהופיע בהם לא את המימד הכמותי, אלא את המימד האיכותי. זה קניין. אני אנסה לחדל את זה שזה יהיה מובן. קניין זה משהו מופשט, כפי שאנחנו מדברים פה. זה לא רק משהו פיזי. איך בעבר שמישהו רצה לקנות משהו ממישהו, מה היו עושים? זוכרים? למדנו, נכון? אני היה בבית מחרשה, ורציתי סוס. איך קניתי סוס? הייתי הולך לחבר שלי, ומה הייתי מציע לו? לא, אף פעם לא מכרתם סוס. יפה. איך קוראים לזה בשפה? שאתה מציע לו חמור במקום סוס, איך קוראים לזה? קניין, סחר חליפין. ככה זה נקרא. בעבר הדברים היו מאוד מאוד מוקשמים. לי יש חפץ, בסדר? לי יש סוס, לך יש חמור, בוא נעשה מה שנקרא טריידין. זה נחמד. ככה המסחר התנהל בדורות הקודמים. אבל מה? מה הבעיה בזה שאני עושה סחר חליפין? מה זה מגביל אותי? שמה? בסדר, יש לי הרבה חמורים. אבל מה... איך? לא מדויק, נכון. תנו לי עוד בעיה שיכולה להיות. בעיה מהותית בסחר חליפין. תשובה. סחר חליפין הוא מאוד מוגבל, זאת אומרת. אני יכול לנהל סחר חליפין רק עם מי שצריך חמור. בסדר? לי יש חמורים בבית, יש לי עדר חמורים בבית. אז אני נותן את זה עכשיו לאוקיי. הוא רצה בשביל הסוס שלו חמור, יפה. אבל עכשיו אני צריך למחרשה שלי גם ברזלים, כן? נפח שם שיחבר את ה... אני בא לנפח ואומר לו, אני רוצה ברזלים. אומר לך, יופי, מה אתה יכול לתת לי? אני אומר לו, חמור. אני לא צריך חמור, חמור. כאילו, לא רוצה. אומר לו, מה אתה רוצה? אומר, אני רוצה עגבניות. אין לי עגבניות.
מבין? מה אני צריך לעשות מסך החליפין? אני צריך ללכת למישהו שיש לו שדה עגבניות, להציע לו חמור, לקחת את העגבניות ולבוא לנפח ולקבל את זה. זאת אומרת, הכל העסק הופך להיות מסובל. סחר חליפין, קניין חליפין, זה משהו שהוא מאוד מאוד מוקשב. תבין, גם אני לא יכול לסחוב את החמורים לכל מקום. נכון? עכשיו אני נוסע לשייט, לצרופת. נו, מה אני אעשה? אני אביא, אני צריך לקנות שם בדיוטי פרי, אני רוצה לקנות בוסם. נו, אני אביא את ידר חמורים ויתן שם חמור קטן. החליפין, הדברים האלה מאוד מאוד מוגבלים. מה קורה? יש המצאה באנושות. שפה אומרים חזל שמי שימציא אותה זה יעקב. ויחן את פני העיר, אומרים חזל, מטבע תיקן להם. יעקב אבינו ימציא את הכסף. זה כמובן לא ברמה ההיסטורית, כן? ברמה ההיסטורית היה כבר כסף קודם. אנחנו גם יודעים את זה בהיסטוריה, יש מטבעות לפני אלפי שנים, לפני התנך, אבל גם בתנך, איך אנחנו יודעים שכבר היה כסף לפני פרשת ויצא? אברהם קונה מאפרון החיתי ב-400 כסף. יש כאן אמירה של חזל. הכסף זה המצאה יהודית. מה זה כסף? עכשיו, כסף זה מטבע. אתם מבינים? מטבע. המטבע עצמה, אין לי מה לעשות איתה. אתם מבינים? החתיכת מתכת הזו, אני לא יכול לאכול אותה, אני לא יכול לחרוש איתה את השדה. עכשיו, תאמין, מילא מטבע, תגיד, בסדר, אני יכול לקחת הרבה מטבעות, להתיך אותם ולעשות מהם איזה חרב. אז הוא מטבע, שטר. בסדר, צ'ק, שטר כסף. מה אני עושה בשטר כסף? מבחינה פרקטית. אומרים חזה במסך קידושין, מה הדבר היחידי שאפשר לעשות עם שטר? לצור על פי צלוחיתו. זאת אומרת, אפשר לשים את השטר כמכסה לכוס קפה. זה הדבר היחידי. נכון? אבל קורה פה דבר מופלא, שימו לב. אני נותן לך חתיכת נייר, שאין לה שום תועלת, אין מה לעשות איתה. אבל בגלל שמצויר על הנייר הזה ציור מסוים, עם מספר מסוים, הנייר הזה שווה לך כך וכך חמורים. הנייר הזה שווה לך כך וכך עגבניות. הנייר הזה שווה לך כך וכך מלפפונים. כסף זה המצאה מדהימה. יש כאן משהו שהוא מכנה משותף לכל בני האדם. אני נותן לך שטרות, אני נותן לך ניירות. למה אתה לוקח ממני את השטרות? אתה מביא לי עכשיו סוס. סוס זה משהו שאפשר לעבוד איתו, אפשר לעשות את הדברים. מה אני אעשה עם השטרות? כי אתה יודע שאתה יכול לקחת את השטרות האלה ולבוא עכשיו למישהו אחר שיש לו עגבניות, לתת לו את השטרות האלה, והוא ייתן לך עגבניות תמורת השטרות. במילכות כסף זה יסוד מופשט. שמחבר את כל האנושות. כסף, אומרים חז"ל, מלשון המילה כיסופים, געגועים. אני לא רוצה להתחבר רק עם אנשים שצריכים ממני חמורים. זה הופך אותי לחמור, למישהו שמתעסק רק ורק עם משהו אחד בעולם. כסף מאפשר לבן אדם להיות מחובר לכל מה שיש בעולם הזה. מבינים? קניין, מסחר, כסף, זה לא רק משהו טכני. זה התפקיד של עם ישראל בעולם. זה התפקיד של יעקב אבינו. לקנות את הכל. כן, אבל יעקב אבינו, מה שנקרא, זה האפיון שלו. ומעכשיו, עד סוף כל הדורות, עם ישראל, בזה הוא מצטיין. היהודים תמיד הצטיינו במסחר, בקשרים וכו'. איזה כמובן הסברים סוציולוגיים, כי היהודים היו מפוזרים ברחבי העולם, היו בקהילות, לא נתנו להם לעבוד עבודת אדמה וכו'. אבל יש כאן משהו עמוק יותר. יהודים אוהבים כסף. האנטישמים צודקים במקרה הזה. היהודים תמיד הצטיינו בפיננסים. כי כסף זה לא משהו רע. זאת אומרת, אנחנו שוב חיים בעולם... שהמילה כסף זה כאילו, כסף זה משהו כזה של אנשים שיושבים וסופרים מטבעות זהב וכו'. כסף זה מה שמניע את העולם. קניין, מסחר, רכוש, זה מה שגורם עכשיו למציאות לזוז. אני רוצה לבנות פה מפעל, שהמפעל הזה יתפור בגדים.
כדי שבני אדם לא יהיה להם קר בחורף. צריך בשביל זה כסף. מה זה כסף? כסף זה היכולת שלי להיות פה בארץ ישראל, להשקיע במפעל בסין, ולגרום עכשיו שלילדים סינים יהיה בגדים. זה יכולת לקחת את כל העולם ולרתום את האנרגיה של כולם לדבר אחד. זה פרשת וישלח. יעקב אבינו נשאר על פחים קטנים. הוא נשאר על הדברים הקטנים, כי התפקיד של יעקב אבינו זה לקחת את כל העולם ולחבר אותו. גם פחים קטנים, שום דבר לא נשאר מאחור. צרור לא ייפול ארצה, אומר הנביא. פירור לא נשאר מחוץ להנהגה של אלוהים. הכל מתחבר. ואז מגיע אליו, היוותר יעקב לבדו, וחזל הגיע שרו של אסב, והם נאבקים עד עלות השחר. אומרים חזל, שבעלות השחר שרו של אסב רצה לברוח. אמר לו יעקב, וכי גנב אתה שאתה בורח? וכי גנב נפשות, קוסטיביוס, ככה בלייבנית שם הרשי מביא. אתה גנב נפשות? זאת אומרת, אסב, שרו של אסב, הכוח של אסב, זה אמרנו הכוח של העשייה, של הרכושנות. זה כוח שמתבייש בזה שהוא קונה דברים בעולם. כי הוא, מבחינתו, מה זה לקנות? אמרנו, אסב איש צייד. לצוד אנשים, צד אנשים, נשים תחת בעליהם, להעביר דברים לצד שלי. זה התפיסה הזו של אסף, שהעולם הזה זה תאוות, ואני קונה דברים, אני רוכש דברים בשביל לנצל אחרים. אומר לי, יעקב, מה, אתה מתבייש בזה שאתה קונה דברים? אני לא מתבייש. למה? כי אני לא הולך לנצל אף אחד. אני הולך לחבר את העולם. צריך להבין, הגישה הזו, זה הגישה הנכונה לניהול העולם הזה. ספר בראשית זה לא ספרי היסטוריה וטלנובלה משפחתית. ספר בראשית, ספר שמלמד את הבן אדם איך מתנהלים בעולם הזה. אתה, כל החיים שלך תקנה ותמכור דברים. בסדר? זה עבודה. מה זה עבודה? אתה מוכר את הזמן שלך, את הכישורים שלך, ומקבל משכורת. כל החיים זה התנהלות. איך אתה עושה את זה? האם אתה עושה את זה מהצד העשבי, שהכל כזה זה כאן עכשיו, בשביל לצוד דברים, או שאתה עושה את זה כמו יעקב אבינו? עשיו, שהוא פוגש את יעקב אבינו, אומר, יש לי רב, אני לא צריך ממך שום דבר, אני 400 איש אימו. יעקב אומר אבינו, יש לי קול. קול זה משהו פנימי, לא רב. לא משהו כמותי, משהו איכותי. ולכן אומר אסב, אני ניסה ונלכה, בוא נלך מהר, נכבוש את העולם. אומר לו יעקב אבינו, אני אתנהלה לאיתי. לאט לאט. לרגל המלאכה ולרגל הילדים. אני לא באתי לכבוש את העולם, לרמוס אותו תחת כפות רגליי. אני באתי לחבר את העולם. זה תהליך ארוך של כל ההיסטוריה. עד אשר אבוא אל אדוני סעירה, עד אשר יהיו הימים שעלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו, והייתה על השם המלוכה דורשים חז"ל. בסוף הדרך של יעקב תנצח. אבל עכשיו זה דרך איטית, לאט לאט לחבר חיבורים. עם הנושא הזה אני רוצה שוב להדגיש את הנקודה הזו. קניין זה משהו מופשט, כמו שאמרתי. אם בעבר אנשים היו קונים סחר חליפין, נכון? היום אנשים כבר קונים במטבעות כסף, והיום כבר זה עבר לשטרות, נכון? היום האמת שזה כבר לא שטרות. היום איך בדרך כלל רוב הקניין נעשה? איך? העברה בנקאית, כרטיס אשראי. כלומר, אנחנו אפילו לא רואים את הכסף. הכסף זה נקודות במחשב שעוברות משלי, מהחשבון שלי לחשבון שלך. זאת אומרת, כסף זה כבר משהו מאוד מאוד מופשט. אתם מבינים? זה לא משהו חומרי. מה שאנחנו מכירים מהסיפורים, אתם מבינים, שאנשים היו סוברים אוצרות זהב, כן? שהיה בבית כזה ארגז עם תכשיטים ויהלומים, אין דבר כזה. אף אחד לא שם היום תכשיטים, חוץ, אם להם כן הוא רפר מתוסכל, אז הוא שם על עצמו כל מיני תכשיטי זהב. אבל אם יש לך כסף, איפה אתה שם אותו? במה?
מה קורה שאתה שם את הכסף בבנק? שאתה מעל אותם, אתה גם לא שם אותו, כן? אתה לא גם... שלא באים עם מטילי זהב לבנק, נכון? נתכם כבר את זה בהזדמנות אחרת. שרוצה להיות שודד בנקים, זה לא מקצוע משתלם היום. אתה תפרוץ, תבוא עם כזה מטפחת על הפנים, כובע גרב, תפוצץ שם את הכספת, לא תמצא שם כלום. אם כבר, מה עדיף להיות? הקר. בסדר. זה כבר, זה הגנב הרציני. אתה בא, לוקח את הכסף, שם אותו בבנק. מה הבנק עושה עם הכסף הזה? בדיוק, הוא לא משאיר את זה אצלו. הבנק נותן לך איזה חתיכת נייר או מורה במחשב שכן, יש, הפקעת אצלי 1,000 שקל, ואז הבנק לוקח את 1,000 שקל הזה, ואז בא אליו מישהו אחר, אומר לו, תקשיב, אני רוצה לבנות פה חנות. אומר לו, אני רוצה ממך הלוואה. אומר לו, הבנק, בסדר, כמה אתה צריך הלוואה? 1,000 שקל, אני אומר לך 1,000 שקל, עם ריבית כמובן, כן, וכו'. הוא לוקח את 1,000 שקל שלי, ונותן לו את 1,000 שקל הזה. בסדר? עכשיו, הוא עוד לא בנה את החנות, החנות ייבנה רק עוד כמה שנים. אבל הבנק כבר השקיע את הכסף שלי בזה. מבינים? זה כל הניהול הפיננסי. אף אחד עוד לא ראה את ה, מה שנקרא, את ה, את התוצר. הכל פה באוויר. ויחד עם זה, כולנו ישנים בשקט. למה? כי אני בטוח שביום שאני אבוא לבנק ויבקש את 1,000 שקל שלי, ייתנו לי. והבנק בטוח שהוא יצליח לבנות את החנות שלו. ואם לא, יש לו ערבון. אז הוא, קוראים לזה קרדיט. מה זה קרדיט בלטינית? לא למדתם לטינית בבית ספר? במקרה לא. יחד עם יוונית וצורפתית, לא קיבלתם חינוך קלאסי של המאה ה-19. קרדיט בלטינית זה אמון. מזה לקוח קרדיט קארד, כן? כרטיס אשראי. זה אמון. יש לי אמון שאני מעביר עכשיו את הכרטיס מגנטי הזה, וזה מעביר עכשיו במחשב זה וזה, שבאמת, מה קורה שבני אדם מאבדים את האמון במערכת הפיננסית? בדיוק. קוראים לזה קריסה כלכלית. מתי יש מפולת כלכלית? שבני אדם מאיזושהי סיבה, בבת אחת, מאבדים את האמון בכסף. אני הייתי בטוח שהכסף שלי שוכב בבנק, ואני בטוח בזה. אם פתאום יש איזה משבר כלכלי, צורך העניין, נגיד יש עכשיו רעב גדול, כולם צריכים אוכל, כולם בבת אחת באים לבנק, בבת אחת, לקחת את הכסף שלהם, מה בעצם מסתבר? אין, אתה מבין? כאשר כל אחד מגיע, אז אפשר פה לעשות את השינוע הזה. אני לוקח ממך, נותן לך, לוקח ממך. ברגע שכולם באים, זה קוראים, זה מפולת כלכלית. זה הדבר הכי גרוע שיכול לקרוא למין האנושי. האסונות הגדולים מתחילים מזה. אין אמון. התפקיד של עם ישראל זה לתת אמון בעולם. יש אמון במה שקורה בין בני אדם. אתם מבינים? אתה נותן לי כסף, ואני נותן לך כסף, ואתה מאמין בי שאני הולך להשקיע אותו בצורה חכמה. שוב, יש לי ערבונות. יש לי, אם אתה לא זה, אני אקח ממך את ה, אני ממשכן לך את הבית. בסדר. אבל הכל בנוי על זה שבני האדם רוצים ליצור דברים בעולם הזה. אנשים גסים, אנשים מסווים, הם גם לא מגיעים רחוק מבחינה כלכלית. אתם מבינים? כי אין להם אמון בבני אדם, הם לא עוצרים שיתופי פעולה, הם לא יודעים מה זה להשקיע, הם מבחינתם רוצים, כן, יש כאלה אנשים עדיין שחיים ככה, יש להם בלטות, מתחת לבלטות דולרים, יודעים את זה, אנשים שעוד קונים במזומן, כזה, הכל הם צריכים כזה, אני רוצה, תמיד, זה שלי. לא נעים, זה אתה לא תגיע רחוק, בסדר, מי שבא לבוס שלו, אני כל יום רוצה שתביא לי, מטבע עם, סקית עם מטבעות. זה לא עובד, אדוני. אתה חודש תעבוד, בסוף החודש אתה תקבל תלוש מזכורת. מה, מי אמר, אולי אתה עובד עליי ועוד 30 יום לא יהיה כסף. אם זה ככה, אדוני, אתה לא תצליח להתנהל. אתה חייב אמון. זה, לפעמים האמון הוא מוגזם, יש יותר מדי קרדיט, ואז באמת זה מזה יש רמאויות וכו'. אבל הגישה היהודית היא, שרית עם אלוהים ואנשים בתוכם. העולם הזה הוא טוב. העולם הזה זה לא איזה מלחמה שאי אפשר לנצח בה, שכולם רעים וכולם מסווים וכולי, לא. יעקב אבינו מלמד, אפשר לקנות את הכל.
אפשר לחבר את הכל. אפשר את כל העולם כולו לחבר ברעיון מופשט. זה מה שיהיה לעתיד לבוא. מין חזל. צריך להבין כל הנושא של כלכלה על פי היהדות. מה זה כלכלה? היהדות מדברת על עולם כזה, שהעולם כולו מחובר. מה שברוך השם אנחנו רואים שהעולם היום מתקדם לזה. מה שנקרא גלובליזציה ברמה הכלכלית. הנה, היום זה דבר מדהים. אנחנו פה נמצאים בחדר הזה. יש לנו מיקרופון שיוצר לא יודע, דרום קוריאה, ספר שהודפס בישראל, כוס שלא יודע, יוצר בסין, ואני לובש מעיל שנוצר לא יודע איפה. שימו לב, כל אחד מאיתנו, זה לא היה פעם ככה. פעם בן אדם היה לובש, אוכל רק את מה שהיה קיים ברדיוס של הקילומטר על קילומטר. היום בזכות הכסף, בזכות הקניין, בזכות המערכת הפיננסית, אתה יכול למקסם את כל המשאבים של העולם. דבר שיש בו אלפי שנות טכנולוגיה ותחכוב ומוצרים מכל העולם ושינוע ושיווק ופרסום וזה, בסוף אתה קונה אותו ב-100 שקל. שזה לצורך העניין שעת עבודה שלך. פעם בשעת עבודה בן אדם במקרה הטוב היה מקבל גרגיר חיטה. והיה מכל השעות עבודה שלו כל החודש היה מקבל 4 כיכרות לחם. היום חלק מהגאולה היא שבשעות העבודה שלך אתה יכול לקנות מחשב. אתה יכול לנסוע ברכב, אתה יכול לטוס. העולם הולך ומתחבר. היהודים אחראים על חלק גדול מהדבר הזה. עם ישראל. כן. או, יפה שאתה מזכיר. בדיוק כמו שאנחנו צריכים פה ברבע שעה הזו לסגור. איך זה מתקשר על החלק השני של הפרשה? איך מתחברים, אתם מבינים? איך מחברים את העולם? יש את הדרך של עשיו. הדרך של עשיו זה עכשיו, יאללה, נקנה את הכל, נשעבד את הכל וכו'. יעקב אבינו אומר, לאט לאט. כשהולכים לאט לאט, גם יש כל מיני דרכים איך מתחברים עם העולם. דינה, ביתו של יעקב, אומרים חז"ל, היא יצא, ותצא דינה. אל השדה, אומרים חז"ל, הייתה יצאנית. זאת אומרת, זה ביטוי שלילי למישהי כזו שמסתובבת יותר מדי בחוץ. דינה היא גישה. גישה בבית יעקב. אנחנו צריכים להתחבר עם העולם. הרי מה המטרה שלך, יעקב? אתה איש קונה שמיים וארץ, אתה מחבר את כל העולם, אתה מתקן, הנה, הגענו לשכם, תיקנת להם שווקים, תיקנת להם מטבע, בואו גם להתחתן איתם. נהיה עכשיו חלק מאומות העולם. לא, זה התפקיד של עם ישראל, לחבר את כולם. זה מסתיים לא טוב. שכם בן חמור, כן? חמור בן שכם, לוקח את דינה ויענע. ואז מה עושים שמעון ולוי? חסלים את שכם. מה? יעקב אבינו מתרעם עליהם. אומר יעקב אבינו, ואתה, איפה זה? ויאמר יעקב אל שמעון ואל לוי, אחרתם אותי לאבישנים ביושב הארץ. אני, התפקיד שלי זה לחבר את כל העולם. ואתם פה עכשיו הורגים את אנשי שכם. אומרים שמעון ולוי, ויאמרו, החזונה יעשה את אחותינו. אתה ממהר מדי, יעקב, אבינו. אתה מהר מאוד רוצה פה שכל העולם מתחבר. צריך עכשיו להעמיד גבולות. נכון שהמטרה של עם ישראל זה לאט לאט ליצור בעולם חיבורים, ואתה אומר זה על ידי הכלכלה, על יד... אבל עכשיו צריך להעמיד גבול בינינו לבינם. אז זהו, שהרבה פעמים, אתה מבין, חיבור כלכלי פה זה לא כבר המטרה, חיבור כלכלי, אתה מבין, זה להפוך את העולם לשפה ברורה לקרוא בשם השם. הכלכלה אמרנו זה רק הביטוי הטכני, החומרי, לתהליכים שהעולם לאט לאט עובר, של החיבורים המופשטים. אז גם, יש כאלה בית יעקב שאומרים, יאללה, עכשיו הכל יחד, הכל יחד, הכל יחד. שמעון ולוי, התפקיד שלהם, להרים פה רקס. יעקב לא עונה להם. אחרי זה, בפרשת ויחי, הוא סוגר איתם חשבון, אבל אתה רואה שהוא מקבל את מה שהם אומרים. אולי הם צודקים, צריך פה מגבלה. שלמה המלך, ככה מסבירים. בעלי הסוד. מה עשה שלמה מלך שנשא 1,000 נשים? זה הרעיון שלו. שלמה, משום שלמות, זה המלכות של עם ישראל, גם שלמה מלא בכסף וזהב, זה גם הרעיון בדיוק של מלכות שלמה. קונים הכל, אימפריה,
אומר שלמה, יאללה, ניקח 1,000 נשים, ניקח את בת פרו, ניקח את כל העבודות זרות שבעולם, ונכניס אותם פנימה, ונחבר אותם. מה בסוף קורה? נשב איתו את לבבו. מהר מדי, מהר מדי. לאט לאט. אם יש פה כוחות שונים, אמרנו, רחל ולאה, זה שתי כוחות בעם ישראל. רחל זה כוח של כאן ועכשיו, לאה זה כוח של... לאט לאט. וגם נראה בהמשך. המאבק בין יוסף לבין אחיו. יוסף גם רוצה עכשיו לקדם את העולם, הולך למצרים, אני מחבר פה את הכל. האחים שלו משתגעים מהחלומות האלה. מה זה החלומות האלה שכולם משתחוו, שכולם התחברו אליך? חכה, הדברים צריכים להתנהל לאט לאט. בסדר, זה מה שהולך להתברר בפרשיות הבאות. איך מחברים את העולם? איך קונים את העולם? ואז זה ממשיך. יעקב אבינו הולך, בסדר? ואמרנו, כאן פתאום מופיעה לנו דמות שעד עכשיו לא שמענו עליה, ותמו דבורה מנקת רבקה, ותיקבר מתחת לבית אל, תחת האלון, ויקרא שמו אלון בחוט. מה זה, מאיפה הגיעה הדבורה הזו? אומרים חז"ל, היא הייתה דעה אחת שזה בעצם מתה פה רבקה. רק שהכתוב לא הזכיר אותה באופן מפורש, כדי שלא יקללו ארורה הרחם שהולידה את עשיו. כאילו, רבקה זה מישהי שמצניעים את מותה. דעה אחרת שמת דבורה הייתה המנקת של רבקה, למה היא כל כך חשובה שמציינים? כי היא זו ששמרה את רבקה בתוך בית לבן, בתוך חרן. דבורה היא ביטוי לאותו כוח שוב, שהוא... שומר את הדברים, את הגבולות. יעקב אבינו פה עכשיו בתהליך ברורים, איך אנחנו מקדמים את העולם, איך אנחנו מחברים את העולם. התאם או דבורה מנקת רבקה. רבקה או דבורה, זה אנשים, גם רבקה ידע לשמור על הגבולות, להגיד שלא לא מי שיקבל את הברכה זה יעקב ולא עשיו. גם שרה ידע לשמור את הגבולות. לא יירש בן העמה הזה עם בני יצחק. ישמעאל, איזה יופי, אברהם אבינו, אברהם, כולנו יחד נחבר את העולם. אומרת שרה, חכה, עכשיו אתה מגרש אותו. בהמשך זה ילך ויתחבר. יעקב, הוא רוצה להמשיך את הדרך של יצחק, של אברהם, אני מחבר את כולם וכולי. יש לו בנים, יש לו נשים שמעמדים פה בלמים. ואז מה קורה? מתה רחל. רחל, כבר מזכיר לכם פרשה קודמת, רחל זה הכוח. הכוח שרוצה את הדברים שיופיעו בעם ישראל כאן ועכשיו, יפת תואר, יפת מראה, היא זו שרוצה, דנני אלוהים, דין, עכשיו שהדברים יופיעו, נפתלי, שיהיה פה ברכה, מהר, הכל רץ. רחל מתה בלידתה. וייסעו מבית אל ויהי עוד כברת הארץ לבוא אפרתה, ותלד רחל ותקש בלידתה, כן, היא מתקשה בלידתה, ויהי בהקשותה בלידתה, ותאמר לה המיילדת, אל תראי כי גם זה לך בן. ויהי בצאת נפשה כי מתה, ותקרא שמו בן עוני. מה זה עוני? צערי. בן הצער שלי. ואביו קרא לו בנימין, ותמות רחל ותקבר בדרך אפרתה היא בית לחם. רחל מתה על אם הדרך. אם, דורשים חז"ל, חצי מאימא. היא לא הספיקה להיות אימא. רחל זה אותה דמות, אותו כוח בעם ישראל, שחושב שאפשר להופיע את כל החיבורים כאן ועכשיו. רחל עומדת בדרך הקשה. לא. היא נקברת בדרך אפרתה. אנחנו נמצאים פה עוד בדרך ארוכה. לכן רחל בוכה על בניה כי איננו. זוכרים בפרשה הקודמת, דיברנו עליה, שעיני לאה בוכיות, שבכי זה ביטוי לזה שבן אדם מבין שיש פה משהו שהוא עוד לא יכול להקל. רחל עומדת, בן עוני, יש כאן צער שילך ויתברר עם השנים. לכן בית המקדש נבנה בחלקו של בנימין. בית המקדש זה משהו שעוד... ייקח לו זמן. ואז מה שקורה, ויגווה יצחק, שוב גם יצחק אבינו, איזו אותה דמות שרצתה להופיע את הדברים כאן בעולם שלנו, הוא מת, ויקברו אותו
עשיו ויעקב בניו, ואז יש לנו פירוט עד סוף הפרשה של אלופי עשיו. מה שקורה עכשיו מסתבר שמי שהולך לנהל את העולם הזה עכשיו זה עשיו. החזון הזה של בית יעקב, החזון הזה של אברהם, יצחק ויעקב, לכבוש את העולם, לקנות את העולם, לחבר את כל העולם, זה חזון שיגיע. אבל עכשיו אומר יעקב לעשיו, יעבור נא אדוני לפני עבדו. דורשים חז"ל, יעקב נתן לעשיו את הפורפרה. פורפרה, לא הכוונה היא סביבון, כן, לקראת חנוכה. פורפרה בארמית זה בגד מלכות. אמר יעקב לעשיו, עכשיו תנהל אתה את העולם. העולם עוד לא בשל לסיפור הזה של יעקב. העולם מלא עדיין ברשע, בגזל, בציידים. עכשיו הרבה פעמים שלנהל את העולם צריך אנשים מסביעים, אלוף עשיו, אלופי בני עשיו, בני אליפז, בכור עשיו, אלוף תימן, אלוף עומר, אלוף צפו, אלוף כנז, כל שם יש לו את הדרשה הרוחנית שלו. אלה בני ראואל, אומרים חז"ל, שהיה רע לאל, כן? אלוף שמה, שעשה את העולם שממה. אלוף, איפה זה שם? אלוף קורח, שעשה את העולם קורחה. יש כאן תיאור שלם של כוחות אדירים שמופיעים בעולם של סביות. כן, אלוף פה זה לא בהקשר החיובי. אנחנו גילים לאלוף, אלוף בצהל, כן, אבל אלוף, זה אגב מכאן לקוח שבן גוריון, זה מה שהוא התלהב, קרה בתנך, זה מצחם בין, אבל אלוף עשיו, אלוף זה, אז זה מהפך להיות המקבילה לגנרל. בסדר? זה אלוף. בסדר, אבל פה זה לא בקשר חיובי. אלוף הכוונה היא שוב, אדם שרוצה לאלף את כולם, כאילו שמנסה לכבוש את כולם, ללמד את כולם לקח. זה עכשיו שולט בעולם. אבל פרשת וישלח, יעקב נותן פה את קריאת הכיוון. יעקב אבינו, ויבוא יעקב שלם, שלם בגופו, שלם בתורתו, שלם בממונו. יעקב מתקן מטבע, מתקן שבטים, מתקן שווקים, הוא נאבק עם שרו של עשיו, הוא קונה דברים, לאט לאט הולך ומתקן את העולם בצורה יותר איטית, אבל בסופו של דבר השם שלו, השם ישראל, הוא זה שינצח. בפרשה הזו אנחנו מקבלים את השם הלאומי שלנו, מכאן ועד סוף כל הדורות, לא יקרא עוד שמך יעקב, כי אם ישראל. התפקיד של עם ישראל זה ללכת ולשרות, ללכת ולהתמודד, ללכת ולחבר את העולם דרך ארוכה, דרך איטית. בדרך יש כל מיני כוחות אחרים שהם משתלטים, אבל אני התנהלה לאיטי. יעקב אבינו ינצח בסוף. הנצח ינצח. הדרך הזו היא בסוף תנהל את העולם. אם רק נוסיף שאפשר לראות קצת ניצנים לזה כיום במדינת ישראל. מה שאנחנו זוכים לראות בדור שלנו זה נס כלכלי, זה דבר מדהים. מדינה שהיא בלי אוצרות טבע, כמות קטנה של אנשים, אין פה כמעט שוק, אין שוק פנימי, מוקפת בהוצאות ביטחון אינסופיות, איומים ביטחוניים וכו'. וברוך השם, מדינה פורחת. מה הייחודיות של מדינת ישראל? זה לא, שוב, זה לא אוצרות הטבע. זה גם לא הכמות, אנחנו לא עושים פה עם כוח עבודה זול. להפך, להעסיק יהודים זה כאב ראש חבל על הזמן. מה משאב הכי חשוב של מדינת ישראל? הראש היהודי. יש ספר מאוד נחמד שכדאי לקרוא אותו. ספר שנקרא מדינת סטארט-אפ. כתבו איזה שני עיתונאים אמריקאים שמנסים לפצח את זה. למה מדינת ישראל יש כל כך הרבה סטארט-אפים? מדינת ישראל היא מקום שני בעולם בסטארט-אפים, לא יחסי לאוכלוסייה, בכמות סטארט-אפים. אחרי ארצות הברית, מדינה עם 7 מיליון, 8 מיליון אזרחים, מקום שני בעולם בסטארט-אפים. הם מנתחים שם את זה בכל מיני כיוונים, אבל הם עולים, כמובן לא מתוך כיוון דתי, מכיוון סוציולוגי, אבל שיש משהו במדינת ישראל, באמת היכולת הזו לחבר דברים, לאלתר, יכולת אינטלקטואלית, גמישות, הם תולים את זה הרבה גם בצבא, זה
האזרחים בישראל שרתו בצבא, למדו להתמודד עם דברים, וזה כמובן הרבה יותר עמוק מזה. עם ישראל תמיד בכל העולם, כל העולם ניהל את הכספים, ניהל את הכלכלה, חיבר, לא רק בכספים, גם מדיניות, חוקים, מהפכות רוחניות, כל הקומוניזם, הסוציאליזם, התרבות כולה, התרבות המערבית, מי שקצת מכיר אותה, היא כולה תוצר של יהודים, של מחשבות יהודיות, לטוב ולמותר ולדברים רעים. זה כמובן הביא גם שזה לא נעשה מתוך תורה, אז יהודים גורמים להרבה צרות בעולם. אבל אני אזכר, יש, שתי דקות, אני, יש סופר רוסי, קוראים לו סולזניצ'ין, זה שמו. הוא היה עוד בימי הרוסיה הקומוניסטית, ושלחו אותו לסיביר. הוא היה קצין במלחמת העולם השנייה, ואז הוא סיפר איזה בדיחה על סטלין, ושלחו אותו לסיביר ל-20 שנה. והוא התפרסם מאוד, כי בזמן שהוא היה שם בגולגים, במחנות סיביר, הוא כתב ספרים שתיאר את האחרונות, והבריח אותם למערב, מה שאז היה המלחמה הקרה בין מזרח למערב, וזה פורסם, והוא קיבל פרס נובל, והפך להיות כאילו הלוחם הגדול נגד המשטר הסובייטי, והוא עריך ימים. זאת אומרת, הוא זכה לראות איך שהמשטר הסובייטי נופל, והפך להיות כזה גיבור לאומי. הוא לקראת סוף ימיו, נפטר, לא טועה, אחרי שנות ה-2000, זאת אומרת, הוא חי איזה 80-90 שנה, אז לקראת סוף ימיו הוא הגיש תביעה לבית הדין הלאומי בהג, נגד העם היהודי. למה אומר? אומר, היהודים, אומר, הם אלה שאחראים על על הקומוניזם. זה נכון. כל אלה שימצאו את הקומוניזם, מרקס, כולם יהודים. אומר, רק יהודים סוגלים לחשוב על הרעיונות האלה, שצדק בעולם, וכולם שווים, וזה רק היהודים שיגעו את העולם עם הרעיונות האלה. זה נכון. זה צריך להכיר את זה. כל המהפכות החברתיות, הסוציאליות, וגם הפוך, העולם הכלכלי, הקפיטליסטי, ארצות הברית, שאני צריך להבין, היהדות ארצות הברית, הם שולטים בכלכלה שם, זה לא סתם מעורר שם אנטישמיות וכו'. יש משהו בעם היהודי שהוא תמיד מוצא את עצמו במוקדי שלטון, של כלכלה, של הון, של תקשורת, של בידור, כי זה הרעיון של עם ישראל. עם שמחבר בין דברים. והאידיאל של יעקב זה לחבר את הדברים בצורה איטית, נכונה, אבל בסופו של דבר, ישראל, שרית עם אלוהים ואנשים בתוכל. כן, שאלה לסיום. הרמה האישית זה שאתה לאט לאט לא נשאר מצומצם בחיים שלך, אלא רוכש יותר ויותר דברים. אתה לומד יותר דברים, חווה יותר חוויות. בסדר? אם אתה רכשת את החולצה והמיקרופון הזה למשהו חיובי, בסדר? אתה עכשיו לקחת משהו שהוא היה צומח, דומם, והפכת אותו לחלק מהעולם הרוחני שלך. למה אתה לובש חולצה? כדי שיהיה לך קר. למה שלא יהיה לך קר? כדי שתוכל לחיות בנוחות. למה כדי שתוכל לחיות בנוחות? כדי שתלמד תורה, כדי שתפתח את עצמך. יוצא שהשתמשת בכל הקניינים, העלית אותם, תבין? למשהו ששייך לעולמו של אלוהים. זה כל עבודת השם שלנו. כל החיים, נכון? אתה נושם אפילו, אפילו במקובלים דברים, זה במי, אתה נושם, נכון? אתה עכשיו משמיד מיליוני מיקרובים, נכון? ותחמוצת דופה, תחמוצת הפחמה. יש כל הזמן תהליכים של שינויים, של התמרה, שהעולם כולו הוא כל הזמן, הצומח, החי, הדומם, הכל הולך ותוסס כדי לקדם את העולם. כדי להפוך את החיים ליותר נוחים, יותר איכותיים, יותר רוחניים, יותר קדושים, יותר תיאורים. וזה עד לעתיד לבוא. צדיקים יושבים, מטרותיהם בראשיהם, נהנים מזיו השכינה. זאת אומרת, זה עולם כזה שיהיה כולו רוחני לעתיד לבוא. בסדר? עם ישראל יהיה, וכל העולם יהיה במקום אחר. בסדר? טוב, נגענו פה בכמה נקודות. תחשבו על זה, מה שנקרא. שיהיה לכם שבוע טוב. עצור כאן.